אהלן חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים. אני לא יודע איך התפתח הסרטון הזה, כי יש לי מלא דברים להגיד. ראיתי איזה וובינר של מישהו בכיר בקארד ברז, וחשבתי שאני צריך, חוץ מלספר לכם על זה, אלא דבר קצת על העניין הזה של, בדיוק הגעתי לעבודה, אני עובד היום בירושלים. מי שלא יודע, אני במאי טלוויזיה, אז עובד היום בירושלים את המהדורה. וכל הנסיעה לירושלים, אני חושב שבעצם אני גם חלק מאותה מערכת. מה זה המערכת הזאת? המערכת שאומרת לך, בוא, לך לגן, לך לבית ספר, תלמד דברים שאתה, מה זה לא תצטרך, הכישורים החברתיים שלך לא יהיו משהו, תהיה באיזה כיתה עם עוד איזה 30-40 אנשים, בשביל ללמוד איזה משהו שלא ממש תצטרך אותו בחיים, וזה יהיה 6 שנים, ואחרי זה עוד 6 שנים, ואז אצלנו באמת, כאילו, יש צבא וכזה, אז אנחנו תורמים, עושים משהו, אבל אחרי זה, זו אותה מערכת של בוא למכללה, בוא לאוניברסיטה, תלמד 4-5 שנים, ואחרי זה, אולי, אם יהיה לך איזשהו ציון, ואם יהיו לך בעיקר קשרים, תוכל להתקבל לאיזה עבודה. עבודה שמן הסתם, בטח פחות או יותר תואב, כי זה לא בדיוק המקצוע. שמעתי איזה נתון ש 87% או 77% מהאנשים שלומדים לא עובדים במקצוע שלהם שהם למדו. אז מגניב. אז בעצם אתה הולך ואתה לומד, ואתה אחרי זה מקים משפחה, ואחרי זה ילדים, ואחרי זה עוד ילדים, וכבר אין לך זמן. וכל ההתנהלות הזו, כל הגלגל הזה, תמיד אומרים עם מרוץ העכברים, זה כל כך נכון, אבל כל הדבר הזה זה בעצם מערכת שגורמת לך כל הזמן, או לכולם, לעשות את אותו דבר. זה אחד. שניים, זה אף פעם לא מספק אותך. זה אף פעם לא מגיע למקום שאתה באמת מרוצה, שאתה רוצה להיות בו, המקום שתרוויח מספיק כסף בשביל להיות חופשי. לא. תמיד, אני חושב שרובוט קיוסקי אמר את זה, המעביד שלך ישלם לך תמיד בדיוק כסף בשביל שתצטרך לבוא גם למחרת. אתם מבינים? תיקחו את עצמכם, אנשים שאתם עובדים. אני, דרך אגב, מאוד אוהב את העבודה שלי. מאוד מאוד. במה, טלוויזיה, זה באמת אחד הדברים. להיות בקונטרול, יום אחד לעשות סרטון על זה, בטח זה יהיה מגניב. אבל אני אוהב את העבודה שלי. רוב האנשים לא אוהבים את העבודה שלו. אני מת על העבודה שלי. אבל עדיין, כשאני בא לפה, אני לא שולט על כלום. ולמה אני מתכוון? מחר יכולים לבוא ולהגיד, לונדי, יאללה, ביי להתראות. או יש לנו עכשיו מיזוג, אני בחדשות 10, יש לנו מיזוג עם ערוץ 13, רשת. יכול להיות שאני אמצא את עצמי בלי עבודה. ומה אז אני אעשה? אז אני מצוין בעבודה שלי ואני הכל וכולם אוהבים. אבל מה אני אעשה אחר כך? מה אני אעשה שמישהו, איזה פקיד או איזה פקידה או איזה מזכירה או איזה מנהל יחליט שאני לא מספיק טוב, או מאיזושהי סיבה אני לא צריך להמשיך לעבוד? ואין לי. אז אני שואל גם אתכם, רבותיי, מכל העבודה, ואנחנו משקיעים כמה? 45 שעות שבועיות? כמה כסף אתם צוברים לעצמכם? כמה כסף אתם באמת מצליחים לחסוך? וכולנו יודעים שרוב, בטח רוב הישראלים, עם היוקר המחיה כאן, לא מגיעים רחוק. אנחנו בקושי מצליחים לחסוך כסף, בקושי מצליחים לעשות את הדברים שאנחנו אוהבים, אבל מרוב שאנחנו בסיסטם הזה, מרוב שאנחנו כל הזמן רצים ולא מוצאים שום דבר שיוציא אותנו מהדבר הזה, או בעצם לא מרימים את הראש בשביל לחפש משהו אחר, או בשפה שלי עושים זום אאוט, אז אנחנו ממשיכים בדרך הזאת. ואנחנו ממשיכים לחנך את הילדים שלנו לדבר הזה. גם ככל שאתה עובד יותר קשה, אתה יותר טוב. אבל מה קורה בבית? מה קורה שאתה מגדל את הילדים, וכל בוקר אתה עוזב אותם, נגיד, לגן, לבית ספר, חוזר ב-9-10 בלילה. מה הרווחת? הרווחת כסף? אפילו כסף לא הרווחת, כי כולנו נהיים חסרי אמצעים כלכליים, נכון? בשביל להיות אני לא צריך ללכת לעבודה. מה שאני מנסה להגיד
זה שגם כשאנחנו בסיסטם, המערכת אמורה להפוך אותנו, להפוך את החיים שלנו ליותר טובים, גם זה לא קורה. למה? כי אנחנו לא עושים זום-אאוט ומסתכלים על החיים שלנו מרחוק. אבל רבותיי, פה אני מגיע למשהו שהוא יותר, יותר חשוב. יש אפשרות אחרת. יש אפשרות. ואני לא רוצה להשתמש בקלישה של חופש כלכלי, זה לא קל להגיע לחופש כלכלי. אבל אם יש לכם אפשרות אחרת, כן? עזבו! אני לפעמים מתוסכל כל כך מהקטע הזה שאני מנסה להסביר לאנשים איך אפשר לצאת באמת לחופש כלכלי, ואני לא מצליח. כנראה שהבעיה בי, כי אני לא מצליח להסביר. או שבאמת אנשים לא מבינים, או לא רוצים את זה באמת, או לא אכפת להם מזה. או אני לא יודע מה, הם עסוקים בלעשות עוד, ובוא נרוויח עוד כסף, בוא נעבוד עוד יותר שעות. רבותיי, זה לא המטרה של לעבוד יותר שעות. המטרה היא לייצר נכסים שיתנו לנו את החופש הכלכלי שאנחנו רוצים אותו. אז אנשים לא מבינים על מה אני מדבר. הם לא מבינים, הם ממשיכים לעשות אותו דבר. אני אומר, רבותיי, תסתכלו מסביב. אתם מרוצים מהחיים האלה? אתם מרוצים מללכת לעבודה ולהשאיר את הילדים שלכם, או לעבוד בעבודה שאתם לא ממש אוהבים, או... אתם אוהבים את זה? תרימו את היד, מי שאוהב, סבבה. מעט מאוד אנשים אוהבים את העבודה שלהם. וזה חורה לי שאנשים ממשיכים לעשות את הדבר שלא עושה להם טוב. הרי זה לא משפיע רק עליהם, זה משפיע גם על הילדים שלהם, זה משפיע גם על ההורים שלהם, זה משפיע גם על בן או בת הזוג. אז מה יצא מזה? עכשיו, אתם אומרים, אוקיי, מה התשובה שלך? הנה הוא מקדם איזה משהו, ברור שאני מקדם איזה משהו, אבל אני רוצה להגיד לכם מאיפה זה בא. אני מחפש, חיפשתי, או אתם יודעים, אתם שותפים למסע שלי בחיפושים אחרי דברים באינטרנט, ואני באמת מחפש דברים שיתנו לי הכנסה נוספת למה שאני מרוויח. אני לא מרוויח רע, אני אומר, אבל אני אוהב שיש הכנסה לא רק מהפעולה שלי, אלא גם מפעולה של אחרים. אז חיפשתי עסק, ובשנה האחרונה נפלנו בגדול, בהרבה בהרבה סקאמים, וחבל על הזמן, באמת. אבל כשבאתי להציג איזו חברה חדשה באמת שהיא טובה, אז מה אנשים אומרים לי? מי המנכ״ל? מה פתאום? תראה לי את כל הביטחונות, תראה לי את זה. ופתאום חשבתי לעצמי, אנחנו משלמים ביטוח, ביטוח לאומי, ביטוח בריאות, כמה כסף אנחנו מוצאים על ביטוחים? למשל, ניקח את חברת המגדל, סבבה? אתם פעם שאלתם מי מנכ״ל המגדל? או מי מנכ״ל קרן ההשתלמות, מה שזה לא יהיה? שאלתם פעם? לא. שאלתם מה התשואות שלהם? אולי, ואמרו לכם התשואה בשנה האחרונה הייתה 10%, אבל זה לא מלמד על שאר השנים. זה שהם נפלו ב-50% לפני 3 שנים, זה אף אחד לא זוכר. אבל לא שאלתם את זה אפילו. בקושי שאלתם מי האנשים, איך הם מתנהלים, האם הם מחזירים כספי ביטוח? לא. לא שאלתם. אבל בעסק אחר, שאתם מצטרפים אליו בחינם, שאתם יכולים לעשות פי 800 כסף ממה שאתם עושים בעבודה שלכם, את זה אתם שואלים מאלף עטף מה כל פיסת טיפה דולר הולך לאן, או מי המנכ״ל, או איזה סקאם. אז קודם כל בוא נירגע רבותיי. אם אתם אוהבים את החיים שלכם כמו שנראים עכשיו, אז סבבה. אני איתכם, תעשו. לא אומר לכם גם להפסיק את העבודה שלכם. אבל אם יש רק אפשרות אחת, אחת, שאתם יכולים להתחיל עסק מהבית, בחינם, בלי כל כך הרבה השקעה, ורק ללמד אותו אנשים אחרים, אז למה לא? למה? כי יש אז הרבה עסקים כאלה. נכון, אבל אם אני אגיד לכם שבעסק הזה אתם בטוח תרוויחו. בטוח תרוויחו. אוקיי? החברה לא אומרת שאתה בטוח תרוויח, אני אומר לכם, אתם יכולים לתפוס אותי במילה, בטוח תרוויחו, ואני אגיד לכם למה. החברה הזאת משלמת לנו כסף בכדי שנחסוך. אידיוטי? לגמרי. מה זאת אומרת? משלמת לנו כסף בשביל שאנחנו נחסוך? כן. רבותיי, תקנו זהב,
ועכשיו הרבה אנשים תופסים את הראש ועוזבים את הלייב, סבבה. קונים זהב, מקבלים כסף עבור שאנחנו שומרים אותו, ואם נשתף אחרים, גם הם ירוויחו, וגם אני ארוויח. זאת אומרת שגם אם החברה מחר דיפול, רבותיי, ואני מוכן להתחרות עם כל תוכניות שיתוף, שיווק שותפים וכאלה, ואני לא מזלזל באף אחד, יש תוכניות מעולות, אבל אין תוכנית שאומרת גם אם לא יצטרף אליך בן אדם אחד, אתה תרוויח. לאורך שנים. גם אם לא יצטרף, 10 שנים, בן אדם אחד אליכם, אתם תרוויחו כסף. למה? כי אתם תשמרו על הערך של הכסף שלכם. אתם מעדיפים להרוויח שקלים או דולרים שבעצם לא שומרים על הערך שלהם לאורך שנים, כן? מעדיפים לשים את זה בכיס, לעבוד 8 שעות, 9 שעות ביום, 45 שעות שבועיות, בשביל הדבר הזה, שגם זה לא עושה אתכם חופשיים כלכלית, אלא רק מספק את הלחם וזה שלכם. רק את המחיה, את היום-יום, נכון? אז הרבה יגידו, אין לי זמן לדבר הזה, אני לא. רבותיי, שמעתי את השטויות האלה של אין לי זמן. כל מה שאומרים לכם זה, אבל אני אומר לכם, אתם רוצים להגדיל את ההכנסה שלכם? כן או לא? רוצים? רוצים לראות, אתם יכולים לראות את הוידאו הזה? נותן להם וידאו. מצגת, פשוטה. זה הכל. כמה זמן זה לוקח? 10 שניות. אחרי זה ראית את המצגת, אהבת? כן, לא אהבת? לא, ביי, על הכיפה כשיהיה בהצלחה. זה הכל. כמה זמן זה לוקח? 10 שניות? זה הכל. זה העסק. זה העסק. עכשיו, שלא יצטרפו, אף אחד שלא יצטרף. שהחברה הזאת תלך קיבינימטו, אני לא יודע מה. קארד ברז, לא אמרתי. באמת חברה מדהימה. אבל נגיד שהיא כבר לא קיימת. יש לי זהב ביד. אני מקבל את זה אליי. זה שלי. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כמה אחוז שליטה יש לכם על הכסף שאתם מקבלים מהמעסיק שלכם? כלום. מה הביטחון באחוזים שמחר או חודש הבא אתם תמשיכו לעבוד באותה עבודה כי המעסיק ירצה אתכם? אתם לא שולטים על זה, אין לכם שום שליטה על זה. שום שליטה. כמה זהב אתם תקנו? יש לכם שליטה? לגמרי. אני יכול לקנות היום, אני יכול לקנות עוד שבוע, אני יכול לקנות עוד חודש, אני יכול לקנות פעם בשבועיים, פעם בחודש, מה שאני רוצה. אני שולט על זה. כמה כסף אני אקבל? אני שולט על זה. וחוץ מזה, מה מעניין אותי? אם אני, השליטה אצלי, וזה מה שאנחנו רוצים באמת, רבותיי, שהשליטה הכלכלית תהיה אצלנו, שלא נהיה תלויים באף אחד אחר. ברגע שאתה תלוי בהכנסה שלך באנשים אחרים, שאתה צריך להתחנף ואתה צריך להיות נעים ואתה צריך זה, אתה לא חי את החיים הנכונים. אנחנו לא חיים את החיים הנכונים, כי יש דרך אחרת. עכשיו, שלא תבינו, אין לי עשרות ואלפי מצורפים בקארד ברז. שלא תבינו. אני מתוסכל לא בגלל שאין לי מצורפים, כי יש לי את הזהב, אז מה אכפת לי? הערך נשמר. אני מתוסכל מזה שאנשים לא מבינים. אתם באמת לא מבינים? לא מבינים שאתה לוקח משהו אליך, זהב, שהוא בעל ערך, שהוא נכס, יותר מנדלן, הוא נכס ששומר על הערך שלו לאורך זמן. לא צריך יותר מזה. אז מה עוצר אתכם? המחירות? אל תמכרו כלום. רוצה להגדיל? תראה את הוידאו, כך, שולח, הלאה, עובר הלאה, זה רק... הרי זה בעצם משחק של מספרים. ככל שתפנו יותר אנשים ליותר אנשים, ככה יותר אנשים יצטרפו אליכם. וזה בכל שיווק שותפים או בכל מחירות. ככה זה עובד. משחק המספרים. אז רבותיי, לא צריך הרבה. נרשמים בחינם. אין שום מגבלה לכמה זהב אתה קונה, אם בכלל. אין, אתה עושה מה שאתה רוצה. אין, ירדת בדרגה, עלית בדרגה, אתה מאבד את זה, אם לא קנית, אין שום דבר, אין לכם התחייבות לכלום. תירשמו ואל תעשו כלום. אבל מי שנרשם ורוצה לעשות עסק, תעלו מסמכים, זה הכל. ברגע שהעליתם מסמכים, אתם בחברה ואתם יכולים להתחיל למכור זהב לאנשים. לא למכור, לתת לאנשים לחסוך בזהב וישמרו על הערך. תארו לכם, וזה באמת נקודה אחרונה, שאתם כבר הורים,
ונולד לכם ילד, ילדה, לא חשוב. ובמקום תוכנית חיסכון מטופשת, שהמדינה נותנת 50 שקלים, או לשים את זה באיזה חברת ביטוח, שזה... אלה עושים על חשבוננו, חבל על הזמן, אבל לא משנה. לשים 100 שקל תוכנית חיסכון, במקום זה, קחו את החברה. תקבלו פעם בחודש, תקנו גרם זהב. פעם בחודש גרם זהב, זה יעלה לכם 40-50 יורו. משהו כזה, עכשיו זה המחיר הולך לרדת ממש רציני, ל-37 יורו, משהו כזה, אז תהיו ערניים. אתם חוסכים את זה, כן? ולאורך השנים, אתם יודעים כמה כסף יהיה לאותו ילד או ילדה שהם יגיעו למכללה או ללמוד באוניברסיטה? אתם יודעים כמה כסף זה יהיה? מיליונים.